בוקר טוב, יום ראשון, מסכת נזיר, דף ס"ב. הגמרא דנה בשאלה מה נועד הפסוק, המילה איש, לרבות במסכת, בענייני ערכים. הגמרא אומרת, זה בא לרבות מופלא הסמוך לאיש של גוי, אצל גוי. אבל הגמרא אומרת, אבל זה נכון אם... כלומר, כאילו הגמרא אמרה, זה הגיוני לרבות אצל גוי, דווקא כאשר אתה אומר שמופלא סמוך לאיש דאורייתא, אבל אם מופלא סמוך לאיש זה בכלל מושג דרבנן, אז איך, מה שייך להגיד שזה זה בא לרבות? אומרת הגמרא, לא, זה בא לרבות אצל גוי. יוצא דבר מוזר, שיכול להיות שאצל גויים יהיה מופלא סמוך לאיש מדאורייתא, ואצל יהודים הוא יהיה רק מדרבנן. אומר תוספות, כן, זה הגיוני, זה אפשרי. כי הטעם שסובר שמופלא סמוך לאיש דרבנן, כי הוא אומר, מכיוון שאין לו דין בל יחל, אז ממילא הפלאתו היא לא הפלאה, וזה שייך רק בישראל, כי כשהוא יגדל הוא יהיה חייב בבל יחל. אבל גוי, גם כשהוא מבוגר אין לו בל יחל, אז ממילא אין בעיה. רש"י, או מה שנקרא המפרש, אומר לא. מצינו בכמה מקומות שהחמירה התורה על גויים יותר מישראל. כגון, למשל, שור של גויים שהזיק לישראל, שהוא משלם נזק שלם. ושור של ישראל שהזיק לגוי פטור. אז ההוכחה דווקא היא לא ההוכחה הכי מוצלחת, ההוכחה הזאת, אבל, כי יכול להיות שיש לה סיבות אחרות, אבל הטענה עצמה של המפרש היא טענה מאוד הגיונית. אין הכרח שגדרים של גויים יהיו זהים לגדרים של יהודים. אני אתן דוגמה אחרת. אצל יהודי אנחנו אומרים שגוי, שיהודי שגנב פחות משווה פרוטה, חייב להחזיר, פטור מלהחזיר. ואצל גוי הוא חייב להחזיר. לא רק שהוא חייב להחזיר, בעיקרון אפילו נהרגים על זה. הפלות, אצל יהודים... אין איסור של, אין חיוב מיטה על הפלות, אצל גויים יש איסור לא תרצח גם על הפלות. אז הנה דוגמה, כמה דוגמאות שבהם הדינים של גויים יותר חמורים. אלא שבאמת הרב קוק מבאר באחד המקומות, בחבוש פאר, נדמה לי, או בעץ אדר, אני כבר לא זוכר באחד, עכשיו אולי בעץ אדר, סליחה, בפרי עץ אדר. הרב קוק מבאר מה ההיגיון של הדבר הזה. הרב קוק, אצל הגויים, מה שקובע באמת זה השכל הפשוט. בשכל הפשוט, בשכל הטבעי, אין הבדל בין פרוטה ליותר מפרוטה. מה ההבדל? זה דין פרוטה כדין מאה. אלא שבעם ישראל יש איזו הנהגה מיוחדת שיש מכילה של שווה פרוטה. אותו דבר גם בלידה. מצד השכל הטבעי, לא צריך להיות הבדל בין להפיל עובר ולא עובר. אלא שבתורה באה איזושהי הבחנה מיוחדת. יכול מאוד להיות שלפי זה גם נאמר כאן, הרי באמת, הגדרה הזאת של גדול ולא גדול, לחתוך את זה בסכין החריפה, אין בזה הבדל הגיוני. הרי לכאורה באמת היינו צריכים, בשכל הפשוט, וככה בפשטות את אותו הסברה היסודית אומר הקרן אורה, מה שהרב קוק אומר באופן עקרוני ומהותי. הרי באמת היינו יכולים לומר שבאמת מאיזה גיל אדם חייב מצוות? אדם צריך להיות חייב מצוות מהרגע שיש לו שכל, מהרגע שיש לו דעת. מה זה משנה אם יש לו שתי שערות או אין לו שתי שערות? ההגדרה הזאת של שתי שערות או של גיל 13 היא הגדרה אלוקית, היא לא הגדרה שהיא מעידה על התפתחותו האינטלקטואלית והרוחנית של הילד. אז באמת, ברמה המהותית, יש באמת דין של אדם שיש לו שכל. אדם שמבין, ומכיוון שהוא כבר בשלב שהוא מבין, אז במילה, מה זה משנה אם יש לו שתי שערות, אין לו שתי שערות. אבל אצל יהודי, שזה משהו אלוקי יותר, אז במילה, מה שיקבע, זה השיעורים שניתנו מסיני לגבי הגדלות. עכשיו, יכול מאוד להיות, וככה אומר אחד מהאחרונים, דבר מאוד מעניין. בדורות ראשונים, היו אנשים ממהרים להביא שתי שערות עוד לפני גיל 13. ואז ממילא,
כשהתורה באה וניתנה ואמרה שמופלא סמוך לאיש, נדריו יהיו נדרים, זה באמת בגלל שגם בעם ישראל באותם זמנים אולי זה היה ככה. אבל מאוחר יותר השתנו קצת התוואים, ואז הוקבע זמן הגדלות לגיל 13. אבל יכול להיות שכשהוקבע זמן הגדלות לגיל 13, זה כבר הוקבע רק אצל אומות העולם, ולא רק אצל ישראל ולא אצל אומות העולם.